ברוכים הבאים למצגת הראשונית על חברת בנק און טראפיק. זה המודל שכולנו אוהבים בגרסה משופרת. במצגת הזאת נכיר קצת את החברה ואת האפשרויות שלנו להרוויח בה. לא ניכנס כאן יותר מדי לפרטים, אלא רק שתהיה לנו תמונה כללית. מה החזון של בנק און טראפיק, או בקיצור BT? כולם היום מפרסמים באינטרנט. שוק הפרסום באינטרנט זה שוק שמגלגל מיליארדי דולרים בשנה, והחברה מאפשרת לנו בעצם להיות שותפים שלה ולקחת חלק בתעשייה הזאת ולהרוויח קצת כסף. קצת על החברה: מדובר בחברת פרסום באינטרנט שמתמחה ביצירת תנועה ממומנת ורכישת מדיה לאתרים. יש הרבה בעלי אתרים, בעלי עסקים שצריכים תנועה לאתר שלהם. החברה בעצם שולחת תנועה ממוקדת לאתרים האלו. בדרך כלל היא רוכשת מדיה מרשתות פרסום שעובדות איתה. בדרך כלל זה באנרים שהם רוכשים. על מנת שהם יוכלו לרכוש יותר מדיה ובזול, הם יצרו תוכנית שמאפשרת לכל אחד מאיתנו גם להיות מפרסמים, וגם במקביל להיות מעין סוכנים שלהם בעצם, זה נקרא חברים. המוצר של החברה היא חבילת תנועה עסקית. אנחנו רוכשים בעצם חבילת תנועה עסקית שכאמור גם מביאה אלינו תנועה וגם מאפשרת לנו להרוויח על ידי כך שאנחנו מוכרים תנועה. אוקיי? את התנועה אנחנו בעצם מוכרים ביחידות קטנות למפרסמים שצריכים תנועה. זה גם מוצר של החברה, היא מוכרת כמובן גם תנועה ללקוחות קצה. מה אנחנו צריכים לעשות כדי להרוויח כסף ב-BT? אנחנו צריכים להירשם כמפיצים, לרכוש חבילת עסקית, ואנחנו בעצם מרוויחים ממחירת התנועה שיש לנו בחבילה העסקית למפרסמים. החברה עושה את זה בשבילנו, אנחנו לא צריכים למצוא מפרסמים, אלא היא מוכרת את התנועה. לפני שנמשיך ונראה בדיוק איך זה עובד, הבהרה קטנה: המצגת הזאת מוקלטת לפני שהחברה עלתה בכלל לאוויר. הנתונים שמוצגים כאן מבוססים על הנתונים שהחברה פרסמה. מה שמחייב בסוף כמובן אלו הנתונים שיהיו באתר עצמו והתקנון הרשמי של החברה. בנוסף, אין לנו דרך באמת לדעת אם הם עושים את מה שהם אמרו, מה הם עושים בפועל. כל אחד צריך לקחת בשיקול את הנתונים האלה, כל מי ששוקל להיכנס, ולראות אם הוא מוכן לקחת את הסיכון ולהיכנס לפעילות עם החברה. אנחנו לא מתחייבים כאן להכנסה כלשהי, כמובן הרווחים תמיד יהיו תלויים בהכנסות של החברה, ולא מדובר כאן בתוכנית השקעות. אז בואו נמשיך ונראה איך זה עובד. כל חבילת פרסום שקנינו, כל חבילה עסקית שקנינו, מזכה אותנו בעצם בתנועה לאתר שלנו או לכל יעד אחר שנבחר, ובנוסף היא מזכה אותנו בנקודות תנועה נוספות שנקראות טראפיק קרדיט, שמייצרות לנו במחירה שלהם הכנסה של פי 2 מעלות רכישת החבילה. לדוגמה, אם רכשתי חבילה ב$50, בתוך החבילה הזאת יהיו לנו, חוץ מהתנועה שאני אקבל לאתר שלי, יהיו שם עוד טראפיק קרדיט. החברה תיקח את הנקודות תנועה הזאת ותמכור אותה למפרסמים שצריכים תנועה לאתר שלהם, ואני ארוויח את הרווחים. אני אמשיך להרוויח עד שאני אגיע ל$100, לכפול 2 בכמה שעלתה לי החבילה. החבילות מסתיימות לפי סדר קנייתם, מהכי ותיקה להכי חדשה. אם לדוגמה רכשתי 3 חבילות עסקיות, אז החברה קודם כל מוכרת לי את הטראפיק קרדיט של החבילה הראשונה, אני מקבל כפול 2 מהעלות, החבילה הזאת עוברת לסוף, והיא מוכרת לי מהחבילה השנייה, השלישית וכן הלאה. הצורה הזאת בעצם מאפשרת לקצב התקדמות שווה בין כל החברים בתוכנית, וכמובן זה בהתאם למחירות החברה. אם החברה תמכור, ככל שהחברה תמכור יותר תנועה, יהיו לה יותר לקוחות, החבילות שלנו יסתיימו יותר מהר ואנחנו נרוויח כסף יותר מהר. בואו נראה דוגמה מספרית קטנה. במקרה הזה אנחנו רכשנו חבילה עסקית של $50. עם החבילה אנחנו נקבל 5,000 נקודות תנועה שיכולים לשמש לאתר שלנו, ו-ET זה היעד רווח של $100. מה זאת אומרת? אנחנו עם החבילה הרי קיבלנו נקודות פרסום, קרדיט טראפיק, החברה מוכרת את הנקודות האלו שלנו למפרסמים, ואנחנו מרוויחים כסף, אנחנו ממשיכים להרוויח עד שאנחנו מגיעים ליעד, ל-ET של $100. אחרי שהגענו ל$100, החבילה נמחקת לנו. עכשיו, ברגע שאנחנו מגיעים ל$100, יש לנו שני אפשרויות. אנחנו יכולים להגדיר את המערכת על 100% רכישה חוזרת, ואז עם $100 המערכת תקנה עוד 2 חבילות של $50, והתהליך הזה יחזור על עצמו, או שאנחנו מושכים להגדיר את הרכישה חוזרת על 50%, אנחנו נמשוך אלינו $50, ועם $50 הנותרים המערכת תרכוש עוד חבילה. בסיבוב הראשון בלבד, שנקרא קומפלימנטרי, אין אפשרות להגדיר על 50%, אלא רק על 100%. זאת אומרת, בואו נמשיך בדוגמה הזאת. בסיבוב הראשון היו לנו $50, הגענו לרווח של $100, ועם $100 המערכת רכשה
עוד 2 חבילות של $50. עכשיו, עם כל אחת מהחבילות האלה, התהליך הזה מתחיל שוב, ואנחנו יכולים בסופם לבחור אם אנחנו רוצים לממש 50% מהחבילות. במקרה שנממש 50% מהחבילות, יצא שיש לנו רווח נקי לכיס של $100. הכנסה של $100, שמנו $50, בעצם הכפלנו את העלות. או אנחנו יכולים להגדיר בעצם על 100% רכישה חוזרת, ואז מה שיקרה, זה שימו לב, כל חבילה הזאת של 50 תהפוך ל$100, ועם $100 האלה יקנו עוד 2 חבילות של 50, זאת אומרת, סך הכל יהיו לנו 4 חבילות של $50, שכל אחד מהם עם יעד של $100. ואז בסיבוב השלישי, כל חבילה כזאת של $50 תהפוך תניב לנו $100, וגם כאן נוכל בעצם לבחור אם אנחנו רוצים לממש את הכל או להכפיל שוב. כאן זה המספרים, זה פחות רלוונטי. בגדול, כמו שאמרתי, כל חבילה מכפילה את עצמה. עם ההכפלה אתם יכולים לבחור האם למשוך את כל הסכום, האם אתם למשוך רק חצי מהסכום, או לא למשוך בכלל את הסכום, ולהכפיל את זה שוב. יש 5 חבילות, חבילה של 50, 150, 450, 1350 ו-4050. כל חבילה מזכה אותנו בנקודות תנועה. בפעם הראשונה אנחנו יכולים לרכוש חבילה שמורכבת מכמה חבילות ביחד. אנחנו נעשה את זה מאחר שאנחנו מקבלים בסיבוב הראשון הטבה, פטור מתנועה. עם כל חבילה שאנחנו רוכשים, אנחנו צריכים לשלם גם על תנועה שתשלח בעצם לבאנרים שאנחנו נרכוש, לאזור לפרסום שרכשנו. בפעם הראשונה יש לנו פטור, ולכן החברה מאפשרת לנו לרכוש כמה חבילות. לדוגמה, אם אנחנו רוכשים פה את החבילה הזאת של $150, אנחנו רוכשים חבילה שכוללת גם $150, גם חבילה של $50, זאת אומרת זה $200, זה יעלה לנו $215, כי יש גם $15 דמי מנוי חודשיים למנוי סטנדרט, שזה המנוי שמומלץ לרכוש. לכן מה שאתם אמורים לעשות זה בעצם להיכנס, לבחור את אחת החבילות, החבילה הזאת בעצם תכפיל את הכסף שלה, כמו שהראיתי בדוגמה, ומשם אנחנו בעצם מתגלגלים. זה בגדול התוכנית. מומלץ ללמוד אותה יותר לעומק, יש שם עוד כמה מיני פרטים ועוד כל מיני דברים שצריך לעשות, רולאפים ועוד כל מיני נושאים, אבל זה בגדול שתקלטו את התוכנית. אני ממליץ לכם לחזור למי שהפנה אתכם למצגת הזאת, להירשם בינתיים בחינם ולרכוש את החבילה הראשונה כשתהיו מוכנים. בהצלחה.